אמרו לכו ונחריבם מגוי ולא ייזכר שם ישראל. מלא ברכה, מלא שמחה. הרגשתי שנפרדתי ממך. ביום שאספתי את החיילים לתת להם חיזוק וצעקתי שמע ישראל, בשעה הזאת מסרת את נשמתך. ולעם ישראל יש גיבורים כמו דיה. איך משפילים אותך אחי? איך משפילים אותך ולא כמוך? איש ששתקת לבנה, כזו עוצמה, כזו נבה. עם הרב מאיר, מנחם והלל וכל החבורות, הדייקנות שלך, השמירה לחפצים, האהבה שלך ליופי ואסתטיקה. זאת הייתה, אני לא יכול לעשות